כל הגאונים האלה, אגב, שהולכים לחול, מדברים באנגלית ומוציאים את דיבתה של הארץ רעה. ההיסטוריה, אגב, הצד הנכון של ההיסטוריה, לא נשכח אתכם, לא ברק, לא אולמרט, לא הקר, לא יולי נובק. את כולכם נזכור. נזכור מה, בזמן מלחמה, מה עשיתם לטובת מדינת ישראל? הלכתם בחול לדבר אצל הגויים ולהוציא את דיבתנו רעה ולשמש נשק בידי האנטישמים ושונאי ישראל. קטם על ראשכם, קטם לאורך כל חייכם, ולא נסלח ולא נשכח את זה. שתדעו, הקרים ונובקים ואולמרטים למיניכם. עם ישראל לא ישכח את זה, לעולם לא נשכח את זה. שבזמן מלחמה הלכתם ונתתם כלי בידי האויב, כלי תעמולתי, חרפה על ראשכם.